העניינים, מה המצב, מה קורה, אני בוזוקי, והיום אנחנו עושים בפעם הראשונה סרטון שאלות ותשובות, משהו שרציתי לעשות הרבה מאוד זמן. אז ככה, לפני זה, חברים, חג שמח, שתהיה שנה טובה לכולכם. אני מעריך אתכם כל כך, אני לא מאמין שהצ'אנל כאילו עוד שנייה ב-500 סאבסקרייברס, זה משהו שהוא לא הגיוני לי. אני מעריך את זה, אני נהנה ממש בסטרימים ואיתכם, ואני מאחל לכולכם שנה טובה ורק בשורות טובות. ותמשיכו להיות אדירים כמו שאתם, אני מעריך את זה כל כך, כל אחד ואחד מכם הוא חלק בלתי נפרד מהצ'אנל הזה. אז תודה רבה ואני שמח שאתם נהנים, ואני רק בחיתולים, יש עוד מלא דברים שאני מתכנן, אנחנו נעשה הרבה מאוד דברים בעתיד, הקרוב והרחוק. אז שתהיה שנה טובה לכולכם, וג'וסי, בואי. שנה טובה ממני, מיטל, מג'סי ושופה, וזהו, איזה כיף. אז בואו נעבור לשאלות שאתם שאלתם אותי בדיסקורד. חברים, אתם רוצים לשאול אותי עוד פעם, עוד שאלות, אנחנו נעשה עוד סרטון כזה בעתיד, אז כולכם מוזמנים להיכנס לדיסקורד, כאן למטה מופיע הדיסקורד. אנחנו כמעט 150 משתמשים, שזה פשוט מדהים אותי כל פעם מחדש שאני חושב על זה. אז בואו נעבור לשאלה הראשונה. לוזריוס שאל אותי, מה הדעה שלך מבחינה דתית? אז אני לא כזה מחובר לדעת, אני אגיד לכם את האמת, אבל אני כן כאילו מאמין שכל אחד יעשה מה שבא לו. אני לגמרי מכבד אנשים שהם קשורים לדעת או אוכלים כשר או כל הדברים האלה, זה בסדר. אני כן אוהב את החגים, אנחנו כן עושים את הכל בבית. אני פשוט לא ברמה שהיא עכשיו, אתם יודעים, יותר מדי. אז אני לא שומר כשרות ולא יהיה סוף העולם מבחינתי אם אני לא אחגוג איזה חג, אבל עדיין אני כן אוהב את זה, אני כן חושב שזה מסורת נהדרת ומכבד את כל מי שכן עושה את זה, כי זה מן הסתם חשוב. אז אוקיי, השאלה השנייה שלו זה איך התחלתי עם פוקימון בכלל. אז אוקיי, כמה אנשים שאלו את השאלה הזאת, אז אני אענה אותה כאן ועכשיו. אז מן הסתם שאני יליד שנות ה-90, נולדתי ב-91, אז כבר באיזה 96 לדעתי, 97 אפילו, עברנו לגור במודיעין, ושם ההורים שלי קנו לי גיימבוי. הם קנו לי את הגיימבוי, ובאותו זמן יצא פוקימון בטלוויזיה. 96, 97, משהו כזה, הייתי בכיתה א' אולי, ב', וקניתי פוקימון רד, כי תמיד אדום מנצח כחול מבחינתי. שיחקתי פוקימון רד, בחרתי בבלבזור מן הסתם, והיה לי חוויה לא נורמלית, כי כאילו זה משחק שכל כך הקדים את זמנו. באותה תקופה למשחקים בגיימבוי לא היה להם בכלל אופציה לעשות סייב, אז כאילו המשחק הזה היה כל כך מורכב, כאילו, והוא היה בדיוק בז'אנר שאני אוהב, כי בדיוק באותה תקופה גם שיחקתי פיינל פנטזי 7 ו-8, ונכנסתי לז'אנר הזה של RPG, אז הכל בא באותה תקופה ביחד, גם הסדרה וגם הגיימבוי, ואחרי זה ישר קנו לי את סילבר, ואז את קריסטל, ומשם זה רק התחיל. אז כן, השאלה השלישית שלו זה מה התוכניות שלי לגבי הערוץ. אז התוכניות שלי לגבי הערוץ הן פשוטות, אנחנו נמשיך להוציא סרטונים מגניבים, אנחנו נמשיך, לא יודע, לעלות תוכן כל הזמן. בעיקרון אני, הקור, הליבה של הערוץ תמיד תהיה פוקימון, מבחינתי. אבל כמו שאתם רואים, אני אוהב עוד מלא דברים אחרים, כמו דרגון בול, כמו פיינל פנטזי, כמו מלא משחקים. אני כן רוצה לעשות עוד סטרימים שהם לא קשורים לפוקימון, אבל זה לא בא על חשבון פוקימון. פוקימון תמיד יהיה הליבה של הערוץ הזה, בלבזור זה הסמל, זה תמיד יהיה הסמל, וגם אם נעשה עוד סטרימים של דברים אחרים, זה לא ייקח מאיתנו את השייניאנס, ואת הפלייטפוז, ואת הנזלוקים, ואת כל מה שאנחנו עושים עם פוקימון. אז כן. אז לוזריוס שאל את השאלות האלה, אני מקווה שעניתי לך עליהן כמו שצריך, ובואו נעבור לבן אדם הבא ששאל. אוקיי, אילי by the way, או שזה פשוט BTW, מי הדמות שהכי התחברת אליה באנימה של פוקימון ולמה? בעיקרון, אני מאוד אוהב את כל הדמויות באנימה של פוקימון, אני לא, אין לי איזה דמות ספציפית שאני אוהב, אני אוהב את המאמני מכון בעיקר, אבל אם אני צריך להגיד מישהו שאני אישית התחברתי אליו תמיד, זה היה נראה לי ברוק, כי זה כמו פוקימון גו, אני לא, וגם באנימה, גם בסליחה במשחקים בסוויץ', אני לא משחק תחרותי, זה לא כל כך מעניין אותי לנצח קרבות וכל הדברים האלה, אני מבין מאוד את אלה שכן, אני כן אוהב לנצח בדברים אחרים,
אבל בפוקימון זה פחות היה העניין בשבילי תמיד יותר, הכל העניין של גדול, לאסוף אותם, למלא את הפוקדקס, להשיג שיינים, לגדל אותם, להכיל אותם, כל מה שקשור ל... בעיקרון למה שברוק תמיד היה עושה, הוא תמיד היה יודע הכל עליהם וקורא עליהם וממש לא מנסה לנצח את החרויות. שוב, אם מישהו יאתגר אותו, ברור שהוא, ברור שאני אשמח להילחם ולעשות את זה, ופעם בקן יש בי איזה רוח תחרותית לגבי פוקימון, אבל בטוטל אני חושב שאני הכי מזכיר את ברוך בקטע הזה, ברוך הכי מזכיר אותי לפחות, אני הכי מתחבר אליו, יותר נכון. אז תודה על השאלה ונעבור לשאלות הבאות. השאלה הבאה של פאסט ליידי, אם היית חייב לבחור בין טים שופה לטים ג'סי, מה היית בוחר? זה כמו שתשאלו אבא איזה ילד הוא יותר אוהב, או אמא. לא, לא, לא. כאילו אני לא יכול לענות על זה, כי ג'סי ושופה הן אחיות, למי שלא יודע, מצאתי אותן ביחד, ומאותו יום הם ביחד, מאותו יום שמצאתי אותן הם ביחד, ושתיהן מדהימות, שתיהן שונות. יש ימים שאני שופה מחרפנת אותי, ויש ימים שג'סי מטריפה אותי, אבל בסופו של דבר שתיהן מדהימות, ואני בחיים לא אבחר אחת מהן. אז סורי שלא עניתי לך על השאלה, זה פשוט... אל תספרו ממני לענות לכם על שאלה כזאת. עוד שאלה שהיא שאלה אותי, לדעתך אומרים בי שרפ או ביי שרפ? בחיים לא חשבתי על זה יותר מדי, אבל אני מניח שאומרים בי שרפ, אני אומר בי שרפ. אני לא יודע איך אומרים כולם, אני לא זוכר ששמעתי אנשים אומרים את השם הזה, אבל בי שרפ נראה לי. אוקיי, תודה לברסט ליידי. השאלה הבאה היא של נתנאל, מתי הכרתי את פוקימון? אז שוב, הכרתי את פוקימון שהייתי בן 7 נראה לי, בכיתה א', אז הקלפים בדיוק יצאו, הסדרה יצאה וקנו לי גיימבוי באותה תקופה. כן, אז זו השאלה הראשונה. ושאלתי גם אם תעשה בערוץ עוד סרטונים אחרים של נינטנדו. אז כן, התשובה היא חד משמעית כן, כמו שאמרתי מקודם, אני רוצה להתעסק גם בנינטנדו בכללי, וגם ב... לא קשור לנינטנדו, זה יכול להיות גם פלייסטיישן, אקסבוקס זה לא יהיה כי אני פלייסטיישן גיא, אבל משחקי מחשב, ראיתם, אנחנו שיחקנו פול גייד, שיחקנו פיינל פנטזי 7 רימייק, ואנחנו לא נפסיק לשחק בעוד מלא משחקים מגניבים, אנחנו נשחק גם במריו אולסטאר שיוצא השבוע, וכמו שאמרתי, זה לא בא לחשבון פוקימון, זה פשוט יהיה בנוסף. אז כן, אני מתכנן לעשות עוד דברים שהם לא רק פוקימון. אוקיי, השאלה הבאה היא של איטמן, מנהל האתר מפלצות כיס, שגם הציע לי לעשות את הסרטון הזה, אז תודה רבה לאיטמן. האם אתם צפויים לחגוג את ראש השנה באמסטרדם? אז כן, אני כרגע באמסטרדם, אני וטל. כן, אנחנו נחגוג את ראש השנה, הוא נעשה לנו איזה ארוחת ערב וכנראה שזה, לא יודע, שיחת זום עם המשפחה או משהו וננסה לעשות את זה איתם. כן, אנחנו נחגוג ראש השנה. הוא שאל אותי גם מה היחס שלי לאוכל כשר. שוב, עניתי על זה לפני זה, אין לי אני אוכל מה שבא לי ומכבד את מי שאוכל אוכל כשר, אבל אני לא אוכל אוכל כשר. האם אתה מזהה ישראלים או יהודים במקור שאתה גר בו? בעיקרון, אני מכיר כמה חבר'ה שגרים פה, יש קבוצה ענקית בפייסבוק של ישראלים שגרים באמסטרדם, לא תיירים, קבוצה ענקית ו-8,000 אנשים. אני אישית לא... יצא לנו פעם אחת נראה לי, שדיברתי עם טל בן צרחוב ואז מישהו ענה לנו בעברית. אולי פעם פעמיים ראיתי אנשים שמדברים בעברית, אבל לא עוד לא יצא לי. צריך לחכות שהקורונה הזאת תעבור, ואז אתם יודעים, חברים יבואו, ואני אבוא לארץ, ונעשה מפגשים בחנות של נינטנדו נגיד, דברים כאלה, אז צריך לעבור את התקופה הזאת, צריך להיות חזקים ולשמור על הכללים, ואני מקווה שיהיה בסדר. אוקיי, הוא שאל אותי עוד כמה שאלות. הפוקימון האהוב עליי שהוא לא אירודקטייל. בעיקרון, עשיתי סרטון 10 פוקימונים אהובים עליי, אני אגיד לך את החמישייה פשוט, אירודקטייל אהוב עליי, אחרי זה בלבזור, אחרי זה קינדרה, אחרי זה סטיליקס, ואז רייצ'ו. זה החמישייה שלי כרגע. הרביעה תמיד תהיה אותה רביעה, אבל רייצ'ו כרגע במקום החמישי. אז כן. מה יביא אותך להתגלח ולהסתפר? אני מניח שפשוט כשיבוא לי להסתפר, אני אסתפר. אני דווקא מנסה להעריך את השיער שלי כרגע, כמו שאתם רואים. אז לגבי הזקן זה פעם ב אני אוכל סיבוב ומתגלח. זה הקטע שאני לא אומר לכם, ואז אני בא לסתרי בלי זקן, ואז כולם עושים כזה, מי זה? מה עשית לאמיר? כל מיני שאלות כאלה. אז אני מניח שאני אסתפר ואתגלח, שיבוא לי.
אז תודה רבה ליצמן על השאלות ועל ההצעה לסרטון. אוקיי, קרייזי פוקה שאל אותי את השאלה הבאה. מתי שיחקת בפוקימון בפעם הראשונה, ואיזה משחק זה היה? אז עניתי על זה מקודם, המשחק היה פוקימון רד. שיחקתי בו בגיימבוי. גיגה דריין שואל אותי, מה אני חושב על הסטנית של העולם של הפוקימונים, מילטנק? שאלה מעניינת. בעיקרון מילטנק פוקימון חמוד לאללה, אני חושב שזה פשוט פוקימון טאוס נקבה. גם מקטלגים את זה ככה, אני מניח, בפוקדה של סן ומון. מילטנק, אין לי כזה בעיה איתה, אני לא חושב שהיא כזה סיפור כמו שכולם עושים ממנה. אני כן אכלתי ממנה מכות כשהייתי בפוקימון סילבר. במיוחד שהיא הייתה עושה רולאוט, במיוחד שהיא הייתה עושה רולאוט כל הזמן, לא ברמה שהיא הייתה מחרפנת אותי. אני מבין מאיפה כל השנאת מים הזאת מגיעה אליה, אבל זה יותר לוויטני ולא למילטנק, אז לי לא כזה הפריע, אבל אני עדיין מבין מאיפה זה בא. אוקיי, ברגי שואל, מה עם הציפיות שלי מהערוץ? אז ככה, הציפיות שלי מהערוץ, כשפתחתי אותו אמרתי לעצמי, אמיר, תעשה מה שאתה עושה, תנסה לעשות את זה הכי טוב. אם יאהבו את זה, יאהבו את זה. אם לא יאהבו את זה, זה גם בסדר. אני מנסה. אני לא בא עם שום ציפייה. לא התחלתי עם שום ציפייה לפחות. אמרתי לעצמי, יהיה מה שיהיה. אם יאהבו את זה, יאהבו את זה. לא יאהבו את זה, זה גם בסדר. אין מה לעשות. כשאתה מכניס את עצמך למצב כזה, אתה פתוח לביקורת משני הצדדים. למזלי, אנשים מאוד אוהבים ומפרגנים, וזה בעצם אתם, אז תודה רבה. הציפיות שלי כרגע הן פשוט עוד לגדול. אני לא מדבר על מספרים או דברים כאלה. כל סאבסקרייבר שנכנס הוא לא מובן מאליו, ורק המחשבה שאני לא יודע, נכון שזה נחשב מספרים קטנים ביוטיוב, 500 סאבסקרייברס, אבל כשאתה עוצר לרגע ומסתכל על זה וחושב, זה 500 אנשים שונים שראו אותך ובחרו לראות אותך עוד. אז זה לא מובן מאליו בכלל, ואני חושב שביום שאני אגיע למצב שזה יהיה מובן מאליו לי, אני אהיה מסכן. אז זה לא יקרה בקרוב ולא יקרה לעולם. אז שאלה מעניינת. האם בעתיד לא תעסוק בעיקר בפוקימון? לא, אני אעסוק בעיקר בפוקימון, אבל אני אעסוק גם בעוד דברים אחרים. פוקימון תמיד יהיה הליבה. יכול להיות שאנחנו נהיה בתקופה משעממת שנהיה לקראת הרחבה או לקראת משחק חדש שעומד לצאת, ונגיד ישעמם לנו כבר, עשינו שייני אנס ולא יודע מה, בא לנו משהו להתרענן, אז כן, אנחנו נעשה עוד דברים שהם לא פוקימון, אבל כל פעם שיוצא משחק, כל פעם שיוצא איזה עדכון, כל פעם שיוצא איזה משהו חדש ובא לנו לעשות אותו ואנחנו נעשה אותו, פוקימון זה תמיד יהיה ה-number one priority שלי בערוץ הזה. אוקיי, האם יש לי עבודה באמסטרדם? בחודש הזה שרק עברנו לא עבדתי, מן הסתם. לגבי עבודה, אני עובד מהבית כרגע. אני לא רוצה יותר מדי להרחיב לגבי זה, אבל אני מקווה שאתם מבינים. אבל כן, אני עובד ואני עושה את זה מהבית כרגע, בגלל זה יש לי הרבה זמן גם לערוך סרטונים ולעשות את כל הדברים בשבילכם. אולי אם אני אמצא לי איזה משהו אחר לעשות בקרוב, אז זה יפגע קצת בלוז של הסטרימים, אבל עדיין. אני אעשה מה שאני יכול כדי שיהיה לכם הכי נוח. עד כמה אני מעריך את הצופים שלי. אני לא חושב שאני צריך להסביר לכם. אני נראה לי אומר תודה 7,000 פעם בכל סטרים. אז ואני אגיד את זה עוד פעם. תודה רבה חברים. זה לא מובן מאליו, ואמרתי לכם מקודם. ביום שזה יהיה מובן לי מאליו ואני לא אעריך מישהו שעושה סאבסקרייב, או מישהו שאומר לי מילה טובה, או כל דבר כזה, אז אני לא... אתם לא מבינים מה זה בשבילי. שמישהו בא ואומר לי, תקשיב, אני אוהב את הסרטונים שלך, אתה מצחיק אותי, וואלה, היה לי יום בסה ואז ראיתי איזה סרטון ווואלה, עשית לי את היום, אז... או שמישהו מצייר ציור שלי, כאילו, בדיסקורד או לא יודע, זה כאילו, זה לא מובן, לא רק שזה לא מובן מאליו, זה כאילו, זה פשוט, כאילו, חווייתי, זה הרגשות מוצפים וזה כאילו, לא האמנתי שאני יכול להגיע לזה, ושוב, אני יודע שהרבה מאוד אנשים מסתכלים על הערוץ ואומרים זה רק 500, זה רק 400 סאבסקרייברס. זה לא זה. גם אם היה לי 15 סאבסקרייברס, וגם בסטרימים שהיינו 4 אנשים פעם, גם אז זה לא היה מובן מאליו, ולא משנה מה קורה, הייתי כאילו... הצופים זה נכון שפוקימון זה הליבה של הערוץ, אבל הצופים זה יותר חשוב, אז תודה לכם.
ואני לא הולך לשום מקום, אני הולך להמשיך להפגיז בערוץ הזה, ותודה לכם על התמיכה, אני מעריך את זה מאוד. אז אני מאוד מעריך את הצופים שלי, זה הדבר הכי חשוב בערוץ הזה. אוקיי, תודה לברגי על כל השאלות האלה, ושאלה של פיק אביב, מה השייני אהוב עליי ומה השייני השנוא עליי? אז השייני אהוב עליי, זה משתנה מפעם לפעם, אני מניח שזה בלבזור והגירידוס האדום. בלבזור פשוט נראה טוב, אני לא יודע להסביר למה הוא כל כך, למה אני כל כך אוהב את השייני הזה. בלבזור ספציפית, וינזור ואייבזור חמודים, אבל לא כמו בלבזור. גירידוס זה לא שאלה, גירידוס אחד הפוקימונים הכי אדירים אי פעם, ולעשות אותו בצבע אדום, שזה הצבע הכי מדהים, זה כאילו לא פייר. זה לא פייר, יש המון פוקימונים שחורים גם שנראים ממש טוב, כמו ג'אריזר ואקסרוס, אבל אם אני צריך לבחור אחד זה יהיה בלבזור או גירידוס. השייני השנוא עליי, אני מניח שזה אחד מהשיינים האלה שהם כמו טאורוס או פירו, אתה יודע, משיינים כאלה שכאילו נראים לא טוב, אבל לא כמו פיקאצ'ו נגיד, שכאילו הוא דומה, אבל לפחות זה לא, אני לא רואה את זה ואומר איך, אתם מבינים? זה מה שקורה עם פירו וטאורוס, אז אני מניח שהם וכל הפוקימונים שקשורים אליהם בנושא הזה, אז הם יהיו השיינים הכי גרועים. אני לא בהכרח שונא את הפוקימונים האלה, אבל אני לא אוהב את השיינים האלה. אז תודה לפיק אביב והשתי שאלות של שיינייאן, אני אוהב את השאלות האלה. ואוקיי, לקיק. לקיק שואל כמה שאלות, בואו נראה. מה העבודה שלי עכשיו? עניתי על זה מקודם, אני עובד דרך המחשב. מה המשחק האהוב עליי? המשחק האהוב עליי בכל הזמנים זה Final Fantasy 7. בכללי אני מעריץ Final Fantasy גדול. אני חושב שכל הסדרות משחקים שאני הכי אוהב זה כאילו Final Fantasy, World of Warcraft, Pokemon מן הסתם, Devil May Cry, Mortal Kombat, יש מלא סדרות משחקים שאני אוהב, אז Final Fantasy 7 זה המשחק הכי אהוב עליי בכל הזמנים. לא מזמן יצא הרימיק, שיחקנו בו בלייב, פשוט אין לי, משחק פשוט פנומנלי, ומן הסתם שיש לו את המוזיקה הכי טובה אי פעם, אז כל הפיינלים טובים, כאילו כל אלה שאני שיחקתי לפחות היו ממש ממש טובים, וזה תמיד יהיה המשחק קרוב עליי, אז איזה כיף שאנחנו הולכים לקבל עוד חלקים מהרימיק. באיזה משחקי פוקימון שיחקת? אוקיי, רד, בלו, גרין, ילו, גולד, סילבר, קריסטל, רובי, ספייר, אמרלד, פייר, רד, ליף, גרין, דיימונד, פרל, פלטינום. קיצר בכולם, חוץ מ ווייט 2. שיחקתי בלק 2, לא שיחקתי ווייט 2, למרות שזה אומר נראה לי ששיחקתי בהם. לגבי ספינופים וכאלה, פוקימון סטדיום 1 ו-2 שיחקתי, לצערי כל המשחקי גיימקיוב למיניהם שיצאו אחרי זה לא יצא לי לשחק בהם. פוקימון סנאפ שיחקתי, וזה גם הולך לצאת לנו בקרוב, אז בין מסתם שנעשה על זה סטרימים. בעיקרון יש המון משחקי פוקימון, אני לא יודע להגיד בדיוק מה שיחקתי ומה לא שיחקתי. במיין סיריס שיחקתי בכולם, אני משחק עדיין פוקימון גו פעם ב, בקרוב יצא פוקימון יונייט ואנחנו נחרוש על זה, אני כבר רואה את זה קורה. אז המון המון משחקי פוקימון, אני מניח ששיחקתי ברוב, אני רוצה להאמין ששיחקתי ברוב. במיין סיריס שיחקתי בכולם, אז לדעתי זה מה שחשוב. אז תודה ללקיק על השאלות, וזה מסיים את הראונד הזה של השאלות והתשובות, אני מקווה שנהנתם. שוב אני אאחל לכם חג שמח, אני מאחל לכם שנה טובה. תודה רבה, אני גם מאחל לערוץ הזה שתהיה לו שנה טובה ונמשיך לצמוח ולגדול. וזהו חברים, שיהיה לכם אחלה יום, אני מעריך את זה נורא, באמת, כל הערוץ הזה וכל הסטרימים והכל לא מובן מאליו. אני חייב להגיד שהחיים שלי משמעותית והמצב רוח שלי משמעותית הרבה יותר טובים מהיום שפתחתי את הערוץ הזה. אני מוצף באהבה מכם ואני אין הערכה שאני אוכל להביע מספיק כדי להראות לכם כמה אני באמת מעריך את זה. אז תודה רבה לכם, ועוד משהו קטן, תכתבו לי בתגובות איזה שאלות אתם רוצים לשאול אותי, תשאלו אותי שאלות, אנחנו נעשה עוד אחד כזה, יכול להיות שנעשה מאיזה סדרה. אני מאוד נהניתי לעשות את זה ואני מאוד נהניתי שהשתתפתם איתי, אז תודה רבה לכם, שיהיה לכם אחלה יום, שתהיה לכם שנה טובה, אני אוהב אתכם, שיהיה לכם באמת באמת אחלה טוב, יום טוב, יאללה ביי.